אוקיי. אז בוקר טוב לכולם, ותודה על ההזמנה. אני רואה פה כמה פנים מוכרות, וכמה שמות מוכרים שאני פחות מזהה את הפנים. בוקר טוב ישראלה, אני שמחה לראות אותך כאן. אני רואה אנשים מאזור מכללת ספיר, שהמושג שאני אדבר עליו בטח מוכר להם לא פחות מאשר לי, ואני שמחה על כך מאוד. אני אגיד שלוש מילים על עצמי, אני עובדת סוציאלית בהכשרתי, זאת הזהות שלי. בעשר או 12 השנים האחרונות אני חברת סגל בבית ספר לעבודה סוציאלית במכללת ספיר, בעוטף עזה. רוב החיים שלי אני עוסקת בפיתוח תוכניות ובעבודה סוציאלית, ובמחקר והוראה בנושאים שקשורים בנערות ונשים צעירות שמתמודדות עם מציאות חיים קשה, יש מי שיגיד עם טראומות שונות, יש מי שיגיד עם טראומה עיקשת, עם מציאות חברתית שמקשה עליהם. נקודת המבט שלי היא הרבה פעמים יותר פמיניסטית ובראייה ביקורתית על החברה. והיום אני אנסה להציג בפניכם, או ננסה ללמוד ביחד, מושג שמתבונן עלינו כעובדים או כאנשי מקצוע במפגש עם אנשים שחווים מצבים קשים, כמובן גם כמי שעובדים עם ילדים, כמו ששירה הזכירה, שבמציאות הנוכחית בסיר הלחץ הביתי יכולים להיות חשופים יותר. בואי נעבור הלאה. אז בזמן שעומד לרשותנו, ננסה לעשות שלושה דברים. קודם כל, אני אכיר קצת, אדבר קצת על המושג של מציאות משותפת, מציאות טראומטית משותפת. נתייחס לאתגרים שהמציאות הזאת, או ההתבוננות, או החיים במציאות משותפת, מציבים בפני אנשי המקצוע. נגיד שאנשי מקצוע במובן הרחב, או נותני שירות, אבל במיוחד גם על אנשי טיפול. נדבר אחר כך על סגנונות התמודדות שהם מתוארים בספרות, וגם כמה עצות פרקטיות, מה עוזר לנו לשמור על עצמנו. אז נתחיל רגע לדבר על ה... כן, אני יכולה לדבר יותר בקול, וגם לנסות להתקרב למיקרופון. אז אני אגיד שהמציאות... למה יש את הריבוע השחור הזה שמטייל? את יודעת, שירה? לא רואים. אנחנו לא רואים ריבוע שחור שמטייל. אוקיי, טוב. אני רואה את זה על המצגת, זה מפריע לי, אבל בסדר. המציאות שאנחנו מתמודדים איתה כרגע היא בעצם מציאות של מגפה, מציאות שחושפת אותנו מצד אחד למצבים מוכרים, אבל המצבים המוכרים האלה הם גם לא מוכרים. יש להם איזושהי פרספקטיבה אחרת או מופע אחר. אפילו החיים בבית. אנחנו בבית שהוא המרחב המוכר, אבל יכול להיות שאנחנו בבית עם אנשים אחרים. שמעתי בשבוע שעבר מקבוצה של עובדות סוציאליות על משפחות שמוצאות את עצמם עכשיו ב... דירה קטנה של 60 מטר עם 16 נפשות, שכל הילדים חזרו מפנימיות. הרכב המשפחתי יכול להיות שונה. אנחנו פתאום עושים בבית דברים אחרים שלא עשינו קודם, כמו עבודה, או צריכים להפעיל ביחד בית ועבודה. האינטנסיביות של החיים המשותפים בבית היא שונה. יש... חשש או יש צורך להתמגן או להתנהל אחרת רפואית. אנחנו נדרשים או נדרשנו לנתק מהיר מאוד מהעבר. שמתי תמונה שתזכיר לנו שרק לפני שבועיים עוד הכיתור המרכזי שלנו היה על זה שעמדנו הרבה שעות בפקק או שהנסיעה ממקום למקום ארכה הרבה זמן. זה נשמע עכשיו פרה-היסטוריה ויש מי שמתגעגע לפקקים כזמן של מרחב אישי או מרחב של מעבר מהעבודה הביתה. אנחנו מתמודדים עם... סליחה רגע, אני פשוט אעבור למצגת אצלי. אנחנו
מתמודדים עם חוסר ודאות לגבי מה יהיה היום, ובוודאי מה יהיה בעוד שבוע או שבועיים, או בטווח הארוך יותר. וכל השינוי הזה הוא מאוד מאוד מהיר, גם ברמה של הזמן, מהיום למחר. אני יכולה להגיד שבמקום העבודה שלי, עובדים הוצאו לחלט, לא בטווח של שבוע, אלא מאתמול אחרי הצהריים למחר בבוקר. וזה מחייב בעצם הסתגלות ותגובה מאוד מאוד מהירה. גם בהיבט התעסוקתי, מי שהוצא לחלט או מי שצריך להתחיל לעבוד מהבית בכל האמצעים הטכנולוגיים שאנחנו חווים כרגע, אבל גם באמצעים אחרים, ברמה המשפחתית, מי נמצא בבית, מי יוצא מהבית בעקבות המצב, התארגנות אחרת עם ילדים, וגם בהיבט הקהילתי, מי נמצא מסביבנו, מי הקהילה שעומדת לרשותנו, או מי הקהילה שנאלצנו להתנתק ממנה בעקבות המצב. המציאות הנוכחית היא בעצם המשבר, משבר הקורונה, המגפה. אני אגיד שיש אנשים זריזים או חוקרים זריזים, אני אשמח להעביר למי שירצה את המאמר יותר מאוחר, שהספיקו בזמן הקצר שכולנו נמצאים בבידוד, או שהעולם מתמודד עם מגפת הקורונה, לעשות סקירת ספרות נרחבת על הנושא של בידוד, מה ההשפעות של בידוד על אנשים שנמצאים בו תקופה ממושכת. והם מצאו כמה דברים מעניינים. קודם כל, לבידוד יש השפעות פסיכולוגיות שליליות. זה לא מפתיע, אבל זה מתוקף. זה עוזר לנו להישען גם על ממצאים של אחרים. לא מעט אנשים מתארים סימפטומים פוסט-טראומטיים כתוצאה משהות בבידוד. הרבה אנשים מדווחים, או הספרות מדווחת על זה שהרבה אנשים חווים רגשות של בלבול, או רגשות של כעס, כתוצאה משהות בבידוד. הבידוד מייצר גם חשיפה או הגברה של גורמי לחץ. אולי גורם הלחץ הראשון הוא חוסר הוודאות לגבי משכו של הבידוד ותחושת היעדר שליטה לגבי המציאות בחיים. יש פחד מהידבקות בסיבה הנוכחית של הבידוד. הרבה תסכול, יש דיווח על שיעמום, במקומות מסוימים חשש או חוסר ממשי בצרכים חיוניים, מזון, תרופות, חוסר במידע או חשש שהמידע שמגיע הוא לא בהכרח מידע אמין, חשש מאובדן כספי או חשש או אובדן בפועל של הכנסה בהווה או בעתיד, וכמובן סטיגמה שכרוכה בבידוד, מה זה אומר עליי שנדבקתי, מה זה אומר על אנשים חולים, וכיוצא בזה. עוברת הלאה, עם כל זה שאתם עוזרות לי טכנולוגית, זה מסבך אותי, המעבר אחד הוא קשה לי. המושג של מציאות משותפת, או יש מי שמתייחס למושג כאל מציאות טראומטית משותפת, הוא מושג ש... החוקרים המרכזיים בארץ, אני אגיד, זה פרופסור רחלי דקל מאוניברסיטת בר אילן, פרופסור אורית נוטמן שוורץ ממכללת ספיר, פרופסור רבקה תובל משיח מבר אילן, בארצות הברית אחת החוקרות המובילות בתחום היא פרופסור קארול טוסון מאוניברסיטת מ-NYU, והמושג או המציאות טראומטית משותפת מתאר בעצם מצב שבו אירוע פתאומי של אסון יוצר טראומה קולקטיבית או מציאות שיש בה פגיעה חריפה, כמו כרגע במגפה, פגיעה חריפה במציאות החיים או בשגרת החיים, ובמצב הזה אנשי המקצוע, אני אגיד במובן הרחב, לא רק אבל במיוחד אנשי בריאות הנפש, חיים גם הם באותה קהילה שנפגעה
כמו האנשים בהם הם מטפלים. זאת אומרת, אין את האפשרות לעשות את ההפרדה שבה אנחנו מוגנים יותר, או יכולים לשמור על עצמנו בצורה אחרת, ואנשים שאנחנו נותנים להם שירות או מטפלים בהם, נמצאים ברמת חשיפה גבוהה יותר. כשהמחקר בתחום עוסק, כשאמרתי אנשי מקצוע במובן הרחב, המחקר בתחום עוסק לא רק באנשי בריאות הנפש. לצורך העניין, גם קבעים, או גם אנשי עזרה, לא רק בתחום של בריאות הנפש, יכולים להיות במצב הדומה, שהם חשופים לטראומה וצריכים לתת מענה לטראומה בעת ובעונה אחת. אני אגיד שהמושג מובחן קצת ממושגים כמו טראומטיזציה משנית, או מושגים מהסוג הזה שמדברים על, במרכאות, על הידבקות של המטפל בסימפטומים טראומטיים של המטופל. זה לא הידבקות, אלא זה חשיפה במקביל. גם המטופל או גם הזקוק לעזרה חשוף לאותו מצב כמו שאנשי העזרה בעצמה. והמצב הזה יוצר בעצם התמודדות מורכבת לעובדים, לאנשי העזרה, במספר רמות. קודם כל, ביותם בני אדם, כאזרחים פרטיים, כאנשים פרטיים, כבני משפחה, כהורים, כבני זוג, כילדים להורים מבוגרים, וכמובן, כגורמים מקצועיים, שנחשפים לטראומה דרך טיפול והתערבות. המצב של הקורונה כרגע הוא מצב חדש לנו, מצב חדש לכולנו, אבל המצבים שתוארו כמצב של מציאות משותפת, ויש לגביהם מחקר לא מבוטל, בעולם זה פיגועי הרס מגדלי התאומים ב-11 בספטמבר, אסונות טבע גדולים כמו הוריקן קטרינה ב-2005, מלחמת המפרץ. אני חושבת שבארץ יש לנו ניסיון רב, בטח בתקופות הפיגועים הגדולות בירושלים ובתקופת האוטובוסים המתפוצצים בכל הארץ, ואולי במרכאות כפולות ומכופלות, הניסיון החיים הרב שיש לאנשי עוטף עזה, תחת האיום הביטחוני הממושך של לחיות בקהילה שעוברת בעצמה, להיות חלק מקהילה שאתה גם איש מקצוע ויש לך אחריות בה, אבל אתה גם חי בה וממשיך את חייך באופן שוטף. אלה המצבים שרוב הידע התגבש והתפתח בהם בארץ ובעולם. אני רוצה רגע לדבר על מה מאפיין מציאות משותפת, מה האתגרים שהמציאות המשותפת מייצרת, ואני חושבת שזה יפגוש את רוב ה... משתתפות כרגע בחוויות היומיומיות שלנו היום. אני אגיד ששמעתי אתמול מושג חדש שפיתחה מרב רוט, דוקטור מרב רוט, בית ספר לעבודה סוציאלית בתל אביב, היא קוראת למציאות המשותפת מצב של נפילת קיר, שבעצם הקיר בין הפרטי למקצועי, או בין הפרטי לציבורי, נפל. יש טשטוש גבולות בין העבודה לבית, בין מרחבים של עבודה ומרחבים פרטיים. אני יכולה לשתף אתכם שבאופן, אני לא יודעת, סימבולי או לא, החדר שנשאר לי בבית לעבוד בו זה חדר השינה. זאת אומרת שהעבודה היא בכלל מהמיטה, אין לי אפילו אפשרות לצאת לחדר אחר, לחדר עבודה או למרחב אחר כדי לעבוד בו. אני רואה בפגישות שאני מקיימת עם הצוות שלי, אבל גם בשיעורים, שפתאום נכנס לפריים של הזום ילד ורוצה תשומת לב, או הדרך להסיק אותו רגע, או הדרך לייצר זמן של הקשבה בשביל ההורה, זה להשאיר את הילד בתוך הפריים ושהוא יהיה איתנו בשיעור או במפגש. מדברים על זה שיש טשטוש גבולות גם בשעות שבהן מתבצעת העבודה,
ויש קושי לעשות את ההפרדה בין שעות העבודה לבין זמן של פרטיות. אני שומעת מהרבה אנשים מסביבי שהייתה איזושהי ציפייה שהבידוד או העבודה מהבית תקצר שעות עבודה, ולו מהסיבה של התמונה הקודמת של השעות הארוכות בפקקים, שפתאום זמן הנסיעה לא יתקיים ויהיה יותר זמן פנאי או זמן לפעילות פרטית, אבל זה לא קורה. אנשים מוצאים את עצמם עובדים בשעות ארוכות יותר, צריך להיות גמישים יותר כדי להתאים את השירות לעובדה שאנשים עושים את הג'אגלינג בין הבית, הילדים, לבין העבודה והמשפחה. מרכיב נוסף של נפילת הקיר זה הדאגה שחש איש המקצוע או גורם המטפל לקהילה או למטופלים, לעומת, או הדאגה הזאת מתערבבת עם הדאגה למשפחה. במקרה הזה אנחנו נמצאים בבית, אבל תשומת הלב שלנו צריכה להתחלק בין הדאגה לילדים או לבני משפחה אחרים, לבין הדאגה למטופלים, מי במקום הראשון, למה אנחנו מפנים זמן קודם, איך אנחנו עושים סדרי עדיפויות. בשגרת החירום או במציאות המשותפת בתקופת הפיגועים, אני זוכרת קולגות שדיברו על זה שבגלל הצורך לרוץ לחדר מיון בתורנות או בכוננות בזמן פיגוע, הילדים הקטנים שלי נשארים לבד הרבה מאוד שעות. או אמהות או אבות שצריכים בעוטף לצאת לצוות חירום יישובי, לסייע בזמן נפילה של טיל או בזמן של תאונת דרכים, לעזוב את המשפחה ולצאת לעבודה. והמציאות הזאת בעצם מחייבת הסתגלות מהירה מאוד לשינויים. אני חושבת על זה שהמילה זום הייתה בשביל כולנו עד לפני זמן לא ארוך, ביטוי לפעילות של הדבורים או שיר על דבורים, ופתאום זה נהיה כלי הכרחי או מיידי בחיים שלנו, ואנחנו גם אמורים לשלוט בפרקטיקות שלו ובטכנולוגיה שלו. זה מחייב יצירתיות רבה אפילו במובן הזה, שאנחנו לא יכולים להשתמש בתקשורת רגילה או בכלי עבודה רגילים כדי ליצור קשר עם אנשים במצב שהשתנה גם להם וגם לנו. אנחנו צריכים להתאים את עצמנו למציאות וגם לאלתר, בגלל שהתנאים הסביבתיים קשים. אם צריך לעבוד עם משפחה כשנמצאת בחדר וצריך לעבוד, להסתדר עם זום אחד, אז אולי אי אפשר לנהל התערבות משפחתית כמו שאנחנו רגילים לעשות בחדר, או תוך הפרדה בין הורים וילדים. אם לקחת את הדוגמה של התערבות בזמן בשטח עם אנשים שנחשפו באותו רגע לפיגוע או הגיעו ברגע זה לחדר מיון, הוא צריך לייצר את הסביבה האחרת שהיא לא בהכרח הסביבה שאנחנו מכירים בזמן עבודה בשגרה. כך שהמציאות המשותפת וטשטוש הגבולות מציבים בפנינו אתגרים חדשים או נוספים להתמודדות. מה מרגישים אנשי המקצוע שנמצאים במצב הזה? אז קודם כל, החוויה המרכזית, כמו שתיארתי בהרחבה לפני רגע, זה אולי טשטוש גבולות או חוסר בהירות לגבי איפה אני אדם פרטי ואיפה אני איש מקצוע. אני חושבת שאולי החוויה הגדולה היא חוויה של להיות קרוע בין כל התפקידים. מה אני קודם? אני קודם אימא או קודם עובדת סוציאלית? אני קודם אחראית לילדים או קודם אחראית למטופלים? הרבה אנשי מקצוע מדווחים על ירידה במסוגלות המקצועית. פתאום איזושהי חוויה של חוסר יכולת להתמודד בגלל היעדר ידע או היעדר ניסיון. אם חלק מהחוויה של הפוטנטיות שלנו, החוויה של המסוגלות, נובעת
מזה שיש לנו ניסיון, ואנחנו מתורגלים, ואנחנו יודעים לעשות את הדברים שוב ושוב, אז פתאום אנחנו מתמודדים עם מצב לא מוכר, ולפעמים יש חוויה של בלאק-אוט, מה שידענו קודם לא בהכרח משרת אותנו כרגע. לפעמים יש חוויה של תשישות, או של חוסר יכולת להכיל, לשמוע, להקשיב, פשוט רצון לסגור, להעמיד מחדש את הקיר, או ליצור לעצמי איזושהי סביבה שקטה, כדי למלא מחדש את המיכל, או את היכולת לחזור ולתפקד. יש אנשי מקצוע שמדווחים על חוויה של נסיגה או נפילה ביכולת להיות אמפתיים, פתאום יוצאים רגשות אחרים, פתאום אני כועסת על המטופלים שלי שהם לא יכולים להתמודד במקום להיות אמפתית למצב שלהם, משהו שכן יכולתי לעשות קודם. יכולה להיות הצפה של כל מיני רגשות שונים, מפתיעים, כמו שתיארתי קודם, למשל כעס במקום הבנה למציאות מסוימת. ויש גם אנשי מקצוע שמדווחים על תופעות סומטיות, כלומר תופעות שמורגשות בגוף, פתאום הבדלים או שינויים בשינה, קושי להירדם או מתעוררים בלילה בשעות שלא רגילים, אכילה אחרת או קושי לאכול או פתאום בולמוסים של אכילה, ופתאום מתעוררים כאבים או יכולים להתעורר כאבים שונים או שונים. איך מתמודדים? או, חלי דקל, אורית נוטמן שוורץ ומיכל אבי חקרו את דפוסי ההתמודדות של אנשי מקצוע במציאות משותפת בעוטף עזה. והם מצאו בעצם שני דפוסים דומיננטיים של התמודדות. הדפוס הראשון, הם תיארו אותו כסגמנטיישן, בעצם הפרדה. הפרדה בין עבודה לבית, בין הפרטי למקצועי. ואנשים שנקטו בטקטיקה הזאת, באסטרטגיה הזאת, בסגמנטיישן, נטו לא לגור בסביבת מקום העבודה שלהם. זאת אומרת, להתרחק קצת מאזור העוטף, או לגור ביישוב אחר מהיישוב שבו הם עובדים. הם ניסו להימנע מעבודה בתחומים שיוצרים מורכבות עם הבית. לדוגמה, אם אני אימא לילדים קטנים, אני אשתדל לא לטפל בילדים קטנים. או אם האתגר הגדול שלי כרגע הוא בזוגיות שלי, או בהתמודדות הזוגית והמשפחתית עם המציאות המשותפת, אני לא אטפל בטיפול משפחתי או בטיפול זוגי. גם אנשים שהתמודדו עם באסטרטגיה של סגמנטציה, תיארו שאחד הקשיים הגדולים שלהם זה הקושי לעשות את הבחירה הפנימית בין העבודה לבית ברגעי קיצון. ברגע שיש מתח של טילים, או ברגע שיש, אם ניקח את הדוגמה של עכשיו, ברגע שיש הדבקה גדולה במקום העבודה שלי, אני מעדיפה, קשה לי מאוד לבחור אם לצאת ולהמשיך ללכת לעבודה, או להישאר רגע עם לא רגע, להישאר עם המשפחה שלי. הצורך לבחור מי יותר חשוב, או התחושה של העדפה של אחד לעומת אחר, הייתה קושי מאוד גדול שדיברו עליו, ואולי קושי עוד יותר גדול מזה היה לדברר או לדווח, להסביר את הבחירה הזאת לגורמים אחרים או לעולם החיצוני. זה יצר מעמסה או קושי נפשי גדול בשבילם. דפוס שני, הדפוס ההפוך מהסגרגיישן הוא דפוס של אינטגריישן, כלומר של מיזוג בין העבודה לבית. אנשים שעשו פחות הפרדה או יכלו לעבוד באותו יישוב שבו הם גרים, או יכלו לעשות איזושהי אינטגרציה בין העבודה לבין מציאות החיים. האתגר בשבילם היה לתאר איפה עולם אחד מתחיל ואיפה עולם שני נגמר, מתי הזהות יותר כאדם פרטי ומתי אני מזהה יותר כמטפל, לפעמים למצוא את עצמי מגיב תגובה טיפולית במקום שאני אדם פרטי, איזושהי תחושה שאני צריך להיות מטפל גם לבני המשפחה שלי.
יוצר או נוצר קושי, או אנשים דיווחו על קושי, להבין באיזה כובע הם פועלים ברגע נתון במציאות מסוים. נשאלת השאלה, או אחת השאלות שעולות, זה למה אנשים ממשיכים לפעול, יש גם לא מעט מתנדבים, אנחנו גם רואים כרגע, אני יכולה להגיד שהצוות שלי במרכז רותם ממשיך לפעול בהתנדבות, למרות שכולם הוצאו לחל"ת, למה אנשים רוצים להמשיך לפעול במציאות הזאת, ולא מעדיפים להישאר בבית ולשמור על עצמם ועל משפחתם. אז אני יכולה לתת מספר הסברים. אחד, אולי איזושהי חוויה שאני, בתור בן הקהילה, או בתור מי שחווה את המצב, בדיוק כמו האנשים מסביבי, אבין טוב יותר ואסייע טוב יותר לאנשים שצריכים את עזרתי, או מהכיוון השני, שבגלל שכבר מכירים אותי, יש סיכוי שיעזרו בי יותר מתוך אמון והיכרות שנרגשו. אולי יש תחושה של שותפות, שותפות גורל, שייכות ולכידות, ויש גם מי שחווה את התקופה הזאת כתקופה של אדרנלין, או תקופה של הזדמנות להתמקצעות ולחשיפה מהירה לתחומים רבים, ללמוד מהר הרבה תחומים שאולי לא הייתי יכול ללמוד או להיכנס אליהם בדרך אחרת. יש גם אולי רווח למי שממשיך לעבוד או להתמקצע בתקופה הזאת. יש לא מעט כתיבה או חוויה של צמיחה פוסט-טראומטית, צמיחה מתוך משבר. אנשים שנמצאים כאנשי מקצוע, כבעלי תפקיד בתוך מציאות מורכבת, הם מדברים על פיתוח החוסן שלהם, חוויה של חוסן אישי גבוה יותר, רחבה של יכולות התמודדות במצבים שונים ומגוונים. ויש מי שאומר שההצלחה בהתמודדות גם מחזקת את תחושת האופטימיות של מי שבאמת מתמודד, ולא שוקעים לדיכאון או לתחושה של ייאוש וחוסר ערך. אני רוצה לעבור לשקף האחרון, ולדבר על מה שהספרות או הניסיון המקצועי מלמד כפרקטיקות פשוטות של התמודדות במצבי מציאות משותפת. קודם כל, כדאי או מומלץ שיהיה שקט באזור הביתי. אני חושבת שחלק ממי שדיבר על דאגה השקטת האזור הביתי, דיבר על מי שהיה צריך לצאת מחוץ לבית לעבודה ולדאוג לסידורים לילדים, או להשאיר את הבית במצב רגוע כשאנשים יוצאים לפעולה בחוץ. אני חושבת שהמצב הנוכחי, שהצורך לעבוד מתוך הבית ויצירת סביבה ביתית רגועה, שממשיכה באיזושהי שגרה והילדים ממשיכים, או כל מי שבבית ממשיך באיזושהי פעילות סבירה, זה אתגר אחר, אבל שווה להשקיע תשומת לב ומחשבה, איך אנחנו מייצרים לעצמנו גם את המרחב לעבודה, או את השקט לעצמנו בתוך הבית הפעיל. מדברים על זה שבתקופה כזאת, או שצורך לענות מהר לצרכים של כולם, אנחנו הרבה פעמים שוכחים לדאוג לצרכים הבסיסיים של עצמנו, לאכול כמו שצריך, לא להיזכר שלשום, להיזכר מחר שלא אכלתי משלשום. יש אנשים שמדברים על זה שהם לא הולכים לשירותים, אז לכאורה בבית זה יותר פשוט, אבל בואו נשים לב שגם הצרכים הבסיסיים שלנו מסופקים. לנסות לעבוד או להיות בצוות עבודה עם מי שמרגישים בטוח איתו, שתמיד יהיה לנו מי להדהד איתו את המחשבות שלנו, את הרגשות שלנו, את ההתלבטויות שלנו לגבי מה נכון ואיך הגמישות שיצרנו כדי להתאים את עצמנו למציאות עובדת, לא רק לגבי אחרים אלא גם לגבי עצמנו. לצמצם ככל הניתן את העמימות ולהעביר מידע ככל הניתן למי שעובד איתנו. אני חושבת על המציאות
שכרגע היא עמומה לגבי כולנו, חושבת על יציאה לחלט או לגבי המשך תעסוקה, אז מי שנמצא בעמדה של ניהול או של ריכוז צוות, להעביר את כל המידע שיש לי גם למי שאני אחראי עליו. תמיד למצוא את הדרך להתחבר למקומות הכוח שלי. מה עוזר לי להיות הכי יצירתית? מה עוזר לי להיות הכי מסתגלת או הכי גמישה? ולנסות לראות איך אני שומרת על המקומות האלה כדי להמשיך להיות חיונית ומתפקדת. לא רק בשביל הצד המקצועי, אלא גם בשביל העולם הפרטי. לא לוותר על מה שטוב לי. שמתי ספל קפה, כי בשבילי מספיק כוס קפה טוב בשביל להרגיש שאני במקום טוב. הרבה פעמים פעילות גופנית ותנועה עוזרת, ובמציאות הנוכחית יש עכשיו בזום הרבה מאוד שיעורים, אפשר להוריד שיעורים ביוטיוב, אבל להמשיך להיות פעילים גם עם המרחב התנועה שלנו צומצם למרחב הביתי הקטן והצנוע. ובמידת האפשר, כאילו בבית זה יותר מורכב, אבל בשגרת הזום אפשר לייצר גם את המרחבים האלה, לייצר סיפור משותף, לעשות סיכום של יום בצוות שאני עובדת בו, סיכום של שבוע, לכתוב ביחד את מה שאנחנו עושות, או לכתוב אחת לשנייה, לייצר בדיחה משותפת על מה שאנחנו עושות, או לייצר איזשהו הומור משותף שיעזור לנו להתמודד עם המציאות המורכבת הזאת. תודה על ההקשבה. אני, את התוכן שהכנתי, סיימתי. תודה רבה למיכל. אני חושבת שהפלטפורמה הזאת זה גם סוג של רגע להקדיש לעצמי, וגם אפילו להיות בעמדה שהיא פחות אקטיבית או דורשת, אלא יותר ככה באמת לספוג ואיזושהי שעה של נשימה בתוך המציאות הבלתי נסבלת הזו. אני מזמינה אתכם מעבר לתודות, ותודה לכם על ההשתתפות, להעביר עוד שאלות, עוד נקודות להתייחסות. בינתיים, מיכל, מה שעלה פה זה איזשהם תחושות של תסכול, שאני מבקש ממך ככה להתייחס, שבעצם במציאות המשותפת הזו, זה משהו שהאסטרטגיות שציינת כמו ההפרדה, זה משהו שלא ישים במציאות הזו. איך עושים את זה, ממש הלכה למעשה? אני לא אגיד מה אני לא, אני אגיד מה אני כן. אני חושבת שאנחנו יכולים רגע גם לחשוב ביחד ולהסתכל מסביב. האסטרטגיה של ההפרדה היא תלויה במצב המשפחתי של כל אחד. אני מניחה שההפרדה של הורים לילדים קטנים היא שונה מההפרדה שאני יכולה לעשות היום שילדיי גדולים ואני יכולה לסגור דלת. אני חושבת שבמידת האפשר שווה להתבונן במערכות התמיכה שיש לנו, לעשות חלוקה אחרת של תפקידים. דיברתי קודם על התארכות שעות העבודה, למרות שאנחנו נמצאים בתוך הבית, אז אולי לעשות חלוקה אחרת של היום, לקום בשעות אחרת, או לייצר לעצמי איזשהו מרחב פרטי לפני שהילדים קמים, ואחר כך להגדיר איזה שהם שעות של עבודה. אני חושבת שגם במצב הנוכחי אפשר לשים גבולות ולהגיד, אני לא זמינה 24 שעות, אלא אני זמינה בין 10 ל-2, ולא בין 8 ל-4. זאת אומרת, כן לנסות לראות במקום שאפשר לייצר איזושהי שליטה, להכניס שליטה בחיים, ולקחת בחשבון גם, נגיד, להיות חומלים או אמפתיים לעצמנו, שיש לנו איזה שהם צרכים אחרים, כל אחד יודע מה רמת הגמישות שלו ומה רמת הצורך שלו להיות מאוד ברור ונגיד נוקשה או עם גבולות ברורים לגבי הסביבה, ולשמור על עצמנו בדרך הזו. זה לא תמיד קל ולא תמיד אפשרי.
אני שומעת ממך, מיכל, שעצם העצירה הרגע וההתבוננות והמחשבה ואיזשהו סדר, שאולי הוא חיצוני במחאות, יכול גם לעזור בתחושה הפנימית. ואפרופו ככה עזרה, גם לאה וגם מירי שואלות, האם את מכירה איזשהם קבוצות תמיכה למטפלות לימים האלה דרך הזום? תמיכה. אני יודעת על ארגונים או על שירותים שיש להם קבוצות של ראשי צוותים או קבוצות של עובדים שממשיכות להיפגש. אני חושבת שאם עובדים באופן פרטי, אז או להשתמש בקבוצות ההדרכה הקיימות באיזושהי צורה, או זו הזדמנות ליצור או לפתח קבוצות כאלה. אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב, בטח אם ממשיכים לעבוד במציאות הזאת, לייצר את מערכת התמיכה, וחלק מהמערכות לא היו קיימות קודם, כי זאת מציאות חדשה לכולנו. לגמרי. דורון ככה מוסיף מניסיונו שחלק גדול מהעבודה במקרה של מציאות משותפת היא תמיכה וחיזוק של הצוותים האורגניים של המטפלים לאורך זמן, תוך כדי ובתקופת ההתאוששות. אני מקווה כך שהקראתי נכון את ההערה. תודה דורון. ככה מעלה בכל רם את התודות שלכם על ככה מקום שמעורר מחשבה ואתם מחזקות את העניין שבעצם לדאוג לרווחה אישית ולא לשכוח את עצמנו. אז תודה למיכל ותודה לאסתר. ישראלה ככה שואלת על עניין האכילה הרגשית, האם בתקופה הזו אנחנו נוטים יותר לאכילה רגשית? אני מהניסיון יכולה להגיד שאולי כן, אבל מיכל, התייחסותך בבקשה. אני חושבת שיש פה, אני אגיד רגע בהומור, אמרתי שהומור זה דרך להתמודד עם המצב, נראה לי כשאנחנו בבית וקרובים למטבח, אז בטח גם קל יותר לאכול, וברגע שיש איזושהי תחושה של שיעמום, אז יש אנשים שדרך ההתמודדות שלהם היא לפתור את השיעמום בלפתוח את הפה ולאכול. אני חושבת שזה גם קשור בסגנון התמודדות, יש אנשים שבמצבי מתח הפה שלהם נסגר והם לא יכולים לאכול. אז אני חושבת שהאכילה קשורה גם בדפוס התמודדות מוכר או קבוע של אנשים, בדפוס המוכר של כל אחד לעצמו. אבל נראה לי שהמציאות והקרבה בבית ולמטבח מקלה על ההתמודדות הרגשית עם אוכל. תודה. ככה, אני מקריאה בקול רם את ההערה של אושרת, שמודה על ההרצאה, וככה כותבת לנו, הרגע הזה שאתה מוצא זמן להקשיב להרצאה, סוג של הזנה עצמית, להיזכר בכלים שיש לך בעזרת חרוב מהשפה, מסייע מאוד. תודה אושרת, ואני באמת גם מזמינה אתכם ככה לעוד רגעים של הזנה עצמית, גם בהמשך השבוע, בהמשך היום, וגם בשבועות הבאים, כל עוד זו המציאות המשותפת שלנו. מוזמנים לכתוב שאלות נוספות, בזמן שמיכל ככה אולי... אני מסתכלת על על ההערות. אם יש שאלות נוספות, נשמח, הערות נוספות, כתבו. ובאם לא, מיכל, אני חושבת שנסכם ו... וניפרד עד לפעם הבאה. מיכל, את רוצה לסכם לפני שאנחנו נפרדים? אני חושבת קודם כל אני רוצה להגיד תודה
לכל מי שפינה זמן ו... אני מקווה שהמושג... מתעני? מתנצלת, כן. לשמור את המושג בארסנל המושגים שלכם, ולבקש שהוא יישאר כמשהו שנותן לכם עוד הבנה או עוד הזדמנות להכיר את את עצמכם, להתבונן על עצמכם, ובעיקר לשמור על עצמכם בתקופה הזאת, ושניפגש פנים אל פנים ובבריאות בקרוב.